צהריים טובים, עשו לי להגיד ערב טוב. אני שמח שבאתם בצהריים של השישי לבונטין, להשקה של למה אני לא כותב שירי אהבה ישראליים. תודה לכם, מחיאות כפיים שהגעתם קודם כל, וברוך השם שהוביל אותי לפה, לספר הזה שהוא כמעט 4 שנים של עבודה, גם עם בעיקר עם שבא סלהוב, ואחרי זה גם עם נהר ספרים, ורוני גם היה קשור, היה כלפן שהניח את הספרים, את השירים בשיר, את השירים בספר. אני הלכתי דרך ארוכה מהספר הקודם, שהיה באמת צריך להיקרא אולי אוצרות של זעם, לספר הזה שנקרא למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים, כמוטו מתוך שיר של אמירי קברק, שהוא משורר אפריקאי-אמריקאי שמאוד השפיע עליי. ואני בינתיים, ב4 שנים האלו, 3 שנים האלו, מ-2006, אז נולדה משפחה נפלאה שקוראים לה גריל התרבות, שחלק מהפועלים בחברי וחברות הגריל הנמצאים כאן. וגריל התרבות מחברת בין שירה חברתית למאבקים חברתיים. ובאירוע האחרון ממש הייתה הצלחה שהלכנו להופיע עם עובדי הקרשטיין בירוחם, והשופטת ציטטה את הדברים שלנו, עובדים הם לא מרצפות, משתלבות, ותמכה במאבק שלהם והכריחה את הנהלה בקרשטיין להכיר בעובדים. אז פתאום הגעתי לספר הזה והרגשתי שהרבה זמן כבר לא הייתי בתוכי, לא הייתי עם הספר, לא הייתי עם השירים, הייתי בהרבה דברים אחרים, הכיוון מזרח, צדק, גריל התרבות, דוקטורט, לימודים והרבה דברים אחרים, כתיבה לעיתונות. ואני שמח שהיום זה סביב הספר ועם שתי אנשים מאוד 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 שהשפיעו על היצירה שלי, ולפני המודעות ואחרי המודעות, וזה שלמה בר וארץ ביטון, אז מחיאות כפיים של כל הזמן. ואני אתחיל לקרוא כמה שירים, ואחרי זה נזמין את שלמה שיכוון לכם את הלב ואת הנשמה.